בשנה הראשונה יושבים איתך ומסבירים לך מה זה התוכנית הזאת, ויש לך את האופציה לטוס באמת, ויש לך כמה לוקיישנים שאתה יכול לטוס. יש לנו אנשים שטסו לשווייץ, אנשים שטסו לתאילנד. אני חיפשתי יד שהוא שונה, שהוא רחוק, שהוא אי קטן, יד שלא הכרתי, שרציתי לגלות אותו. וראיתי שיש בית ספר אחד במאוריציוס שהוא מבודד, רחוק מבודד, שזה היה נראה מאוד מאוד נחמד. אז במשך כל השנה הראשונה אתה באמת בונה לעצמך את התוכנית. אתה יושב פה ברעיונות עם המנהלים ועם כל האחראים, ואתה עושה רעיונות גם עם בית ספר במוריס, ומסבירים לך איך התוכנית שם עובדת בעצם, כי כל מבטל בסופו של דבר זה דומה, אבל כל אחד עדיין יש לו את הייחודיות שלו בסופו של דבר. אז מסבירים לך איך זה עובד, והם אומרים לך מה אתה הולך לעשות שם, איזה סוג לימודים, איך אתה עובד שם, איך זה מורכב, האוכלוסייה שונה, הלימודים שונים, השפה שונה. פה אני עובד בצרפתית, שם למדתי באנגלית, שם עבדתי בחברת תיירות, כשפה אני עובד במלון. שוב, זאת הייתה מאוד שנה מאוד חווייתית, מאוד נחמדה. אני ממליץ לכל השנה הראשונה, אני ממליץ לכל בן אדם, שגם יעשה את זה, כי אתה לומד מזה כמה דברים. גם אתה הולך ולומד במקום אחר, ואז אתה בעצם עושה את הלימודים שאתה צריך. אתה גם לומד על עצמך הרבה יותר. אני גם טסתי לבד. יש אנשים שטסים ביחד עם חברים, יוצרים לעצמם מין קבוצה כזאת וטסה ביחד. אז אתה לומד על עצמך מי אתה ומה אתה, מה היתרונות שלך, מה החסרונות שלך, להתמודד לבד, לגור בחוץ לארץ לבד. אתה מכיר אנשים חדשים, יצרתי לעצמי קשרים גם חברתיים וגם מקצועיים בכל העולם. בסופו של דבר אתה גם מרוויח המון המון מזה. ומה שאתה לא מרוויח, בסופו של דבר זה יהיה רווח לעתיד.